חג שבועות שמח. סלסלה מקושטת שבדרך כלל כיתות א' יוצאות על הבמה ומכינות משהו, ופעם ראשונה עושות איזשהו טקס מול בית ספר, מול כל בית ספר, בבגדים לבנים, ואז זה בעצם יצירה, סלסלה מקושטת. עכשיו, אבל זה השם יש נכון, תנה. אז אני פשוט רוצה להסביר לכם, ועוד פעם אני אומרת, זה רק אופציה. אפשר לא לצייר שבעת המינים, אפשר לצייר דברים אחרים. עכשיו, מה שחשוב פה, החלק הזה זה הכי קשה, כי יש פה סלסלה שאנחנו בעצם מכינים לפני שמדביקים אותה ומשתמשים. עכשיו, תשימו לב, זה עוד פעם קו, דף בריסטול, שהוא צבוע כדף קלף, וזה גם נותן תחושה שזה כאילו הסלסלה האמיתית עשויה מקש, ואז זה בעצם מה שאנחנו צריכים. צריך לעשות פה חריצים, ואז להשאיל צבעים איך שיש לכם, מה שיש לכם. עוד פעם, כל זה זה רק דרך. יכול להיות רק סלסלה, זה כבר יפה. בואו נתחיל. אם אני כמורה מתכננת להמשיך לא רק לעשות את הטנא, לא רק לעשות סלסלה, גם להמשיך ולצייר שבעת המינים, אני בלוח בדרך כלל מסבירה לילדים איך מציירים. גפן, תמר, תינה, הדברים הכי קשים. הרימון לא ציירתי, כי כל הילדים יודעים שזה עיגול עם כתר. אז גפן, אנחנו פשוט מציירים אליפסות, ואני כחתו שירו אליפסות, וממש להקפיד על זה שילדים לא, אני מבקשת תמיד מילדים, כי ילדים איכשהו פתאום מציירים את האליפסות מאוד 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 קטנים. אז ככה, פה גבעולים, ככה כאילו נפגשים, גבעול, עלים קל מאוד לצייר כי הם כאלה קוצניים, לא צריך להשקיע יותר מדי, סתם כאלה קוצניים, ואז יש לנו סלסולים כאלה. זה גפן. עכשיו, חיטה ושערה זה קצת בעיה, כי אני לא מבדילה. אם אני אראה זה בטבע, אני לא אבדיל. אבל בגדול, איך אפשר לצייר? אפשר דרך אחת לצייר ככה, ופשוט לעשות פה ככה קווים, וזה נגיד אם זה חיטה. מה שכן הבנתי שיש לחיטה, יש יותר, האליפסות האלה, כאילו, הם אמורים להיות יותר קטנים, ואז יש שיער כאילו, יש הרבה יותר ארוך. זה נגיד חיטה. והשעורה, גם יש עוד דרך לצייר, שאנחנו פשוט מציירים אליפסות, וככה אליפסות צמודות. ואם נגיד להתכוון שזה שערה, אז קצת אליפסות יותר גדולות מהחיטה. למרות ששעורה, כן, למרות שאני לא כל כך מבדילה, אני אמרתי לכם, אני, אם אני אראה זה בשדה, אני לא יודעת, לא יוכל. ואז יש לנו ככה. זה בעצם שתי דרכים, אחד יותר קלה, יותר קצת, יותר קשה. זה בדרך כלל אני מציירת על הלוח, אמרתי לכם. תמר, תמרים אני רואה הרבה פעמים, אני רואה את התמרים, יש לנו הרבה עצי תמר ברחובות העיר, ואז בדרך כלל האליפסות קצת יותר גדולות מענבים. מה שכן, אחר כך את האליפסות האלה, הם כאילו כולם לנקודה אחת, ככה, ואז פה יש כבר ענף עבה. הנה, ככה, הם כאילו ביחד פה. וזהו, ולצבוע בצבע כתום. אני עכשיו לא צובעת, ומה שכן גם רציתי, זה מה יש לנו פה? טעינה, זה קצת קשה. זה הצורה של טעינה היא בעצם דומה לבצל. אז זה בעצם איך לצייר, אני גם מצייר את זה על הלוח. עדיף להראות לילדים, כי יש הרבה ילדים שלא ראו בכלל. ככה, ויש פה קווים כאלה. יכול להיות צבע סגול, יכול להיות צבע ירוק, והעלים הם כאלה. קצת נראים כמו באחד מסרט המצויר, כאילו, ככה, זהו, זה טעינה, זה מה שאני מסבירה. עכשיו, שבעת המינים. עוד פעם אני אומרת, מי שרק רוצה לצייר את שבעת המינים. עכשיו, זית, זית דומה. איך מציירים זית?
ענף, ויש לנו ככה אליפסה, עלה, אליפסה, אוי, אליפסה, עלה. פה ציירתי עלה, אז פה יש לנו אליפסה, עלה, פה עלה, אז אליפסה. אין על מקום בדרך כלל להכל, אבל זה עובר, זה משהו כזה, שזה משהו דומה כבר. הדרך לצייר תמר גם וענבים. עכשיו זהו, זה שבעת המינים. עכשיו אנחנו מתחילים להכין הצורה של סלסילה. עכשיו תקשיבו, אני השתמשתי בדף קלף, בריסטול. לבדוק בבקשה, אם דף קצת יותר קטן מהרקע שאחר כך אנחנו מתכוונים להדביק את זה. אז זה מאוד חשוב, כי אחרת לא יהיה לנו פה שום שוליים. אז זה חשוב. עכשיו, אז אני קודם כל מתחילה לעבוד עם הבריסטול הזה. עכשיו, אני מקפלת באמצע, אני מסבירה עכשיו בדיוק מה שאני עושה. עכשיו, מעגלת פה, מעגלת פה. עכשיו, פה יש לי פתח, זה הולך להיות ידית, ופה זה סלסלה עצמה. ופה לעשות, אם זה כיתה, כאילו ילדים קטנים, אז אולי לעשות שלוש מספיק, שלוש פסים. נגיד ארבע, כי לפעמים זה נורא קשה. זה הציור שעכשיו אני צריכה לגזור לפי קווים. הנה, זה הציור. אני לא מדגישה, אני חושבת שאתם רואים. עכשיו אני מתחילה לגזור. זה פתח, ופה יש לי כבר ידית. החלק הזה אנחנו לא צריכים. עכשיו, פה אני עושה רק חריצים לפי קווים. ככה, ככה. ככה, ככה. אם זה ילדים קטנים, לשמור שפה יהיה בערך אותו אורך של הקווים, כדי שיהיה קל אחר כך להשחיל את הפסים האלה. שפסים אתם יכולים להכין מראש, או לתת איזשהו חצי דף צבעוני, עדיף גם בריסטול, כי הדפים חלשים, כאילו הדפים דקים, קשה להשחיל. ואז פה אני גם מעגלת, שיצא לי ידית, ככה. ופה אני מעגל שיוצא לצורה של סלסלה. הנה ככה. עכשיו אני פותחת, יצא לי סלסלה. עכשיו, בגדול אפשר גם רק להשאיל ולהשאיר את זה, אבל אני חושבת שעדיף אחר כך להדביק זה על הרקע, כדי לצייר פה משהו. אז עכשיו עבודה קשה, וזה בדרך כלל ממש ממש קשה לילדים קטנים, והם מחפשים דרכים מאוד יצירתיים להתמודד עם זה. מה הם עושים? הם לפעמים פשוט גוזרים ריבועים, ואפשר אותו צבע, לא חייב שתי צבעים כמו שאני עושה. לפעמים הם פשוט עושים, סתם גוזרים ריבועים, כי קשה. אני לא יכולה לעזור לכל הכיתה. אז יש כאלה שיכולים להתמודד, ויש כאלה שלא. ופה אנחנו מדלגים, מוציאים, מדלגים, מוציאים ככה. יש לנו פה משהו שלא צריך. אם ילד עשה נגיד ארבע פסים, זה כבר הישג גדול. כי זה ממש ממש קשה. בכיתה א' זה ממש קשה. הנה עכשיו, קצת, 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 קצת אנחנו מזיזים את זה. זה אנחנו צריכים לעשות למטה שלא יראו. גם זה שלא יראו, נכון? זה גם לא צריך. אם עושים פה איזושהי טעות, משהו לא נורא, הנה. אבל בהתחלה זה... לא, כאילו בסדר גמור, זה לא קשה ולא אפשר להתמודד עם זה. את אלה אנחנו לא צריכים. ואז יש לנו פה עוד מקום, אז אני אעשה עוד פעם. לבדוק. אם פה רואים, פה לא רואים, אז פה רואים, מדלגים. זה ממש קשה. אני כאילו חיוויתי את זה, הנה ילד עושה ככה ופתאום רואה שזה לא יצא לו. אז כמובן לא, רק אנחנו צריכים להוציא את האדום פה. מספיק. זה עבודה כבר קשה. עכשיו, כדי שלא לאבד את זה, מתי שאנחנו ממשיכים לעבוד, נהפוך, ופשוט אנחנו נחזיק את זה, אני מחזיק, בדרך כלל גם אני עושה את זה, פשוט אני מחזקת את זה עם הסלוטייפ, ככה, אחת, מלמעלה ומלמטה. הנה, עכשיו זה כבר לא זז, אפילו שפה לא שמתי סלוטייפ, אבל מלמעלה יש, אז לא צריך. הנה, עכשיו אני יכולה להדביק סלסלה שלי על הרקע. אני צריכה דבק, ואז אני פשוט שמה דבק מסביב. אוי,
כדי שמשהו קרה לו. בוא נעשה ככה קצת, למרוח. מסביב, אני שמה דבק רק מסביב. לא חייב להיות יותר מדי דבק. אז הנה, עכשיו אני מדביקה על הרקע. בבקשה. עכשיו, הדבקתי. עכשיו אני צריכה לקשט. לקשט איך שאני רוצה. אני פשוט מציירת פרחים מכל הלב. לפעמים בנות דווקא מאוד אוהבות לצייר גם לבבות, גם כל מיני דברים כאלה. ואז אני יכולה להשתמש פשוט בצבעי פנדה. ואז אני מקשטת, עושה פרחים איך שאני רוצה. פה כל אחד הולך עם הדמיון שלו. גם, יש, למורה יש מדבקות, אפשר לבקש מדבקות, אפשר גם להדביק מדבקות. כאילו שנגיד פה, לא סיפרתי לכם, הילדים לפעמים קשה להם להשאיל את הפסים, ומה הם עושים? הם פשוט לוקחים ומדביקים ריבועים, שיהיה תחושה כזאת שכאילו זה גם מריבועים. הנה, אני משתמשת אפילו בצבע אחד, אפשר להשתמש צבעוני, אפשר להדגיש מסביב את הסלסלה כולה, אפשר גם פה לצייר פרחים. אמרתי לכם, אפשר לעשות מדביקות. כל מורה פה יכולה לתת מה שיש לה בארון, שילדים יעבדו. אפשר לעשות פה קווים כאלה, שיהיה תחושה שזה כאילו ידית כזאת, כמו גלים כאלה, וגם, אוי, לא נדבק, וגם לקשט. כמו שפה קישטתי, עשיתי גם פרחים. אפשר גם לא. אפשר להדגיש, אפשר גם לא. עכשיו בואו נחשוב, משבעת המינים שיש לי מקום עכשיו פה לצייר, מה שאני רוצה משבעת המינים. לא חייבים לצייר הכל, ממש ולא. אז תחליטו מה אתם רוצים. נגיד פה אני ציירתי שכאילו קצת רואים את הרימון, כי אם אני אצייר פה רימון אחד, הוא יתפוס את כל המקום. פה אני ציירתי טעינה, שזה צורת הבצל, אבל בצבע סגול או ירוק, ואז קודם אני ממליצה לראות עלים כאלה, הנה ככה. אפשר לצייר גם חיטה, ואמרתי לכם שאני לא יכולה להבדיל בין חיטה ושעורה, הנה, ענבים, ואם אין מקום אפשר כבר לא להמשיך. הבנו את העיקרון, הנה זה נגיד ענבים, גם אפשר לעשות את העלי הקוצני הזה, ככה, יש לי מקום, אפשר קצת תמרים, נכון, בצבע כתום, ואז אחר כך לצבוע את זה, ולעשות רקע כמובן, מה עוד אפשר, זה עלי זית, בואו נעשה עלי זית, עלים, זיתים, עלים, זיתים. זהו, עכשיו אפשר עוד נגיד לצייר חיטה עם שערות. מה לא ציירתי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 תמינים, מוכן. עכשיו אני מתחילה לצבוע, ואני לא משקיעה עכשיו בצביעה כרגע, וגם אני נותנת לילדים בחירה. הם רוצים לצייר ענבים בצבע סגול, אני כאילו אומרת, זורמת איתם, בבקשה. הם רוצים לצייר טעינה בצבע ירוק. כל אחד מניסיון שלו, ממה שהוא עדיף, ממה שהוא אוהב, אני ממש ממש זורמת פה. מה שכן, אני תמיד תמרים עושה בצבע כתום, כי אני פשוט אוהבת תמרים בצבע כתום. עכשיו, אז זה התמרים, אני עושה בכתום. אפשר, גם טעינה, אני עושה מעבר כזה מסגול לירוק. זה מאוד מיוחד וזה מאוד מעניין. גם אחר כך עלים, ואז אפשר כמובן להוסיף גם קצת, זית, נעשה ירוק, אפשר לחפש צבע במיוחד, לערבב ירוק עם צהוב, שזה צבע כזה, כמו שאנחנו אומרים, צבע זית, אנחנו כולם מכירים עם זה, ועכשיו, אני עושה עכשיו רקע קצת, כדי שיהיה יותר חי, וכדאי להשקיע כדי שלא להרוס את הסיור היפה שעשינו קודם. אני קצת ממהרת, אני לא רוצה יותר מדי זמן שאתם תסתכלו, כי זה משעמם להסתכל מתי שמישהו עובד, וזהו. מסביב פשוט צריך לעשות איזשהו רקע, וזה לא משנה, או צביעה ממש מלאה בלי לבן, או לעשות קווים, או איך שאפשר גם לעשות פרחים, להמשיך את הצמחים ופרחים היפים האלה. אני כאילו פה לא אומרת לכם מה לעשות, אני רוצה שכל אחד
אלך עם השלו. פה נגיד אני רוצה ירוק, כי נראה לי שהסלסלה צריכה לעמוד על איזשהו דשא יפה כזה בצבע ירוק, וזה גם צמחים, זה גם שמח, צבע של טבע. ואז עושים פה רקע. בגדול אני עושה פה רקע כמו שעשיתי פה, הקרני אור גם השתמשתי את הקווים, אבל זה בעצם כאילו רמז, דימוי של דשא, צבעים ירוקים, ופה זה כאילו שמיים, תכלת וקצת צהוב. צהוב זה כאילו קרני אור, ואז אני, אותו דבר אני אמשיך פה. מי שרוצה פרח אפשר לעשות פרחים, אני לא אומרת שלא. כאילו, אי אפשר לעשות הכל אותו דבר. כאילו, צריך, כל אחד צריך לחשוב, לדמיין ולעשות יצירה מלב שלו, מראש שלו, מדמיון שלו. זהו, סיימתי. סיימתי עכשיו, וזה מה שהכנתי לפני, בשקט ובהשקעה. כל ההבדל זה רק זמן, ובעצם כוח ואומץ ורצון. אז אני מאוד רוצה שתנסו, תהנו, שימו לי לייק, להתראות.